اصحى يا ست. ايش حط السلوك على البطاريه زين. يلا عم الحاج جاهز؟ כל יום 20-30 קסאמים. אנשים פה, מה אני אגיד לך, ילדים פוחדים פחד מוות. הילדים לא גודלים כמו שצריך לגדול, אין כאן שעשועים, לא יוצאים לחצר לבד, אין לשחק, כל היום בבית צמוד לאמא, לא יוצאים לשום מקום. זאת בגן וזה בבית ספר, והשני בבית ספר אחר, וכשאתה שומע צבע אדום, הם עוברים לך בראש כמו סרט. כבוד התופעה. Вот обрезки. תתעורר, לא? אמא שלה למעלה. בואי, אני לא נוסע עד שאמא שלה לא באה. דורה. אנחנו בלי מיתון בבית. כשצבע אדום אנחנו מחבקים אחד את השני ומקווים שלא ייפול עלינו. J'ai pas d'abri à la maison. Voilà, j'ai pas d'abri, je rentre pas à la maison. Toute la journée presque je suis dehors. אנחנו לא ישנים בלילות. לא, בכלל ממש לא ישנים. אין, אני לא עוצמת עין בלילה. כל הזמן אני פוחדת שאם יהיה צבע אדום, אין לנו איפה ללכת. אין לנו גם איפה להסתתר. ואם כבר מוצאים מקום להסתתר, אז זה יותר מדי עמוס. אנחנו גם לא מצליחים להיכנס פנימה. אני רק שומע שחר אדום אני בורח. ממש מפחד כולי רועד ולא יוצא מהבית והחיים קשים. אני כל הזמן שחר אדום, אני בוכה. מפחד. חבר, סודר. תיכנס. פעם שנייה, תספגי הרבה. שמעתי נפילה. שמעתי. לא, ביי. נפילה. כן, רק קצת. כסם קלה רגוי במכונית. אחד. זה הראשון שלו מהבוקר? לא,